אז כן, כמה שזה יישמר מוזר, יש עוד כמה מניות בשוק, חוץ מאינבידיה ששווה לעקוב אחריהם. אהלן חברים וחברות המפעילות של הטריידרס כאן עם הסיכום היומי של שוק ההון, לייק, סבסקייב, ובואו נצלול על הגרפים. אז בואו נראה באמת מה הספיי ושאר השוק הביאו לנו ביום המסחר האחרון, יום שני, ה-26 לאוגוסט. שימו לב, הספיי סיים ברידות של 0.24. אבל אם אנחנו עושים קצת זום-אאוט, אנחנו רואים שבמהלך השבוע מסחר אחרון, בשישה, שבעה מסחר האחרונים, אין פה יותר מדי תנועת מחיר, כאשר 563-564, השיא כל הזמנים מהווה התנגדות מאוד חזקה. יש לנו פה גם את הקו מגמה העולה הזה של שיאים עולים החל מיולי 2020, מה ליולי אנחנו תקועים באותו ריינג' של תנועת מחיר כאשר 554 זוהי התמיכה, מתחת לזה 551 ואז שני הגפים האלה ב545 וב535 צריכים להיסגר לדעתי וזו לפחות העדפה שלי ואני מאוד מאוד אה, אה, בוליש על השוק שני הגפים האלה צריכים להיסגר אנחנו צריכים לסגור את הגפ ב-535. לבדוק את 5, אה, 530, 531 כתמיכה לעשות שפל עולה ואז אנחנו נקבל את הבולרן שאנחנו מחכים לו את הריצה לתוך הרבעון הרביעי של 2024, שוב פעם אני מאוד בולישי על השוק אבל לדעתי אנחנו לא נקבל את הריצה הזאת עד שלא נסגור את שני הגפים הללו. RSP, תעודת הסל שנותנת משקל שווה לכל מניות ה-SNP 500, התעודה הזאת סיימה על האפס, שימו לב, אם אתם עוקבים אחריי ביוטיוב אתם מכירים את הקו מגמה הצהוב הזה והנה הגענו עד אליו יחד עם התנגדות פיבונאצ'י, כל זה ה-FTI נותן לנו בלחיצת כפתור אחת. עכשיו, כל מה שצריך לעשות זה לראות האם ה-RSP, בניגוד לפעמים הקודמות כשהוא הגיע, כשהתעודה הזאת הגיעה לקו מגמה הצהוב, התעודה הזאת קיבלה פולבק. האם גם הפעם זה יקרה? צריך לשבת ולראות איך ה-RSP ימשיך מפה. כל עוד הוא מעל אזור 172, שזה היה התנגדות בשיא של יולי, גם בשיא של סוף יולי, תחילת אוגוסט, זה היה התנגדות. 172, צריך להחזיק את תמיכה, המשך עליות, פריצה מעל האזור הזה, מעל 176, ויש לנו את כל שאר ההתנגדויות. צפונה, שה-FTI נותן לנו באופן אוטומטי, ה qq שסיים כמעט באחוז למטה, תקוע בין ה-471. ל-485-486, לקיו-קיו-קיו שני גפים, יש את הגפ הזה ב-465 ויש את הגפ ב-493 העדפה אישית שלי, אני רוצה שהגפ הזה ייסגר, ניגע אולי ב-462, אולי אפילו נרד ל-455-454 לסגור את הגפ הזה, ואז נקבל את הריצה מה שנקרא את הטרנד ריברסל, את ההיפוך מגמה, אחרי מגמת ירידה, פולבק, שנעשה פולבק עד 446, אולי עד 454, ואז המשך עליות. נכון, כרגע יש לנו את השיא הזה ביולי, ויש לנו את השיא הזה של אוגוסט, שיאים יורדים ב-QQQ, איך ה הQQ יגיב? אחרי הדוחות של NVIDIA. מה אני יודעת? מה דעתכם? תרשמו לי בתגובות למטה. לאן אנחנו הולכים לסגור את הגב 465 ואת הגב ב 455 או שאנחנו הולכים בכלל לכיוון צפונה לכיוון גב 493 תרשמו לי בתגובות למטה ואם אתם כבר שם תראו אתם מוזמנים לבדוק את כל הלינקים שיובילו אתכם להיות סוחרים תבחרו לינק אחד, לא צריך את כולם לינק אחד תבחרו והלינק הזה יוביל אתכם לדרך חדשה בכל מה שקשור לעשות כסף וחופש כלכלי ממסחר, כן כן כן, כשאני אומר חופש כלכלי זה לא חייב לשבת כל היום ולהיות סוחר שיושב כל היום מול המסכים, זה יכול להיות גם כעבודה נוספת, מקור הכנסה נוסף, שני מקורות הכנסה תמיד עדיפים על אחד, וגם את זה אנחנו לומדים בפיבונאצ'י טריידרס, דאו ג'ונס שסיים יום ירוק עם 0.22% למעלה, סיים עם דוג'י בתוך יומי. הגענו לשיא חדש בדאו ג'ונס, כן כן, 30 המניות הכבדות, 30 מניות התעשייה הכבדות של שוק ההון, הדאו ג'ונס, אה, בשם הכינוי שלהם היהלומים, The Diamonds, עכשיו 407 צריך לשמור כתמיכה, הדוג'י הזה בהחלט יכול לסמן איזשהו פולבק לכיוון 407, 408 אבל כל עוד לא הוכח אחרת, ה-FTI בוליש בכל מסגרות הזמן, המשך הלילה אנחנו נראה את 421 ו-425. ה iwm שסיים על האפס, שימו לב, האזור הזה של 222, אזור התנגדות ותמיכה, אפשר להגיד שכל האזור הזה של 222 זה אזור מגנט לתנועת מחיר, ראינו את זה פה בשבועיים האחרונים של יולי, אנחנו רואים את זה עכשיו גם פה. יום שישי, יום שני, זה עדיין התנגדות חזקה. המשך עליות ואנחנו נראה את 228 ו-237. בוליש בכל מסגרות הזמן על ה-IWM. 217, הגבול העליון של האזור הצהוב, צריך לשמור כתמיכה. ביטקוין, בזמן הקלטת סרטון זה עולה ב-0.34. שימו לב שאנחנו נמצאים, פרצנו אזור התנגדות. גם את האזור הצהוב, גם את האזור של שישים ושתיים שהיה אזור התנגדות עכשיו זה אזור תמיכה, אנחנו נמצאים בתחילתה של איזשהו ניסיון של מגמת עלייה אבל שימו לב שאנחנו עדיין נמצאים בשיאים יורדים ממרץ יש לנו שיאים יורדים בביטקוין היה לנו פה טריפל טופ שקיבל ולידיישן uh, הגיע עד 57, היה לנו פה דאבל טופ שקיבל אישור והגיע עוד פעם ל-57, גם פה היה לנו דאבל טופ, קיבל אישור והגענו עד ל-55, האם עכשיו נפרוץ סוף סוף את הדאבל טופ וטריפל טופ האלה ונגיע עד ל 73600 לשיא חדש? כל עוד אנחנו מעל הקו התחתון הזה, אנחנו בדרך צפונה, איתריום לעומת הביטקוין נראה פחות טוב, שימו לב שהביטקוין הוא כבר בוליש ביומי ובוליש בשבועי, האיתריום נמצא בשלוש מתוך ארבע מסגרות זמן בריש, אמנם אנחנו מעל האזור הצהוב של המגמה הקצרה הזאת, אבל שימו לב שאם אנחנו מסתכלים אחורה, מתחילת אוגוסט אין פה באמת תנועת מחיר אה, באיתריום ולכ ולכן אין פה גם לונג ולדעתי גם לא שורט. האתריום פשוט זז הצידה. MAGS תעודת הסל שעוקבת אחרי מגניפיסנט 7. האם זה באמת מגניפיסנט 7? חברים וחברות, אם אנחנו מתעלמים מהחברות שנמצאות בתוך התעודת הצל הזאת ואנחנו מסתכלים רק אך ורק על ניתוח טכני טהור האם זה באמת צריך להיות מגניפיסנט 7? האם לא הגיע הזמן להחליף את זה למגניפיסנט 6? או אולי? הגיע הזמן להחליף אחת מהן, שתכף נדבר על, כמובן על כל השבע, האם לא הגיע הזמן להחליף אחת מהן במניות, שנראות הרבה יותר טוב ממנה, מנקודת מבט טכנית? אנחנו מתעלמים ממה שרשום כאן, אותנו לא מעניין החברה, אותנו לא מעניין מה החברה עושה, בגדול. אותנו מעניין התנועת מחיר כי אנחנו סוחרים, גם אנחנו משקיעים ארוך טווח. מאיפה אנחנו יודעים איפה החברות הללו, איפה אפל תהיה, איפה מייקרוסופט תהיה, איפה גוגל תהיה, איפה אינווידיה תהיה בעוד חמש שנים? אנחנו לא יודעים, אנחנו לא יודעים מה יקרה מחר, אנחנו לא יכולים לדעת מה יקרה עוד חמש שנים. תעודת הסל מגניפיסט 7 M.A.G.S תקועה באותו טווח מחירים בין 44-40 ל-46, שימו לב, תקועה. יש לה גאפ למטה ב-43, יש לה שני גאפים למעלה ב-46.5 וב-47.5 עדיפות שלי לסגור את הגאפ הזה, אולי אפילו לרדת על ה-42 או ה-41.40 ואז לקבל את ההיפוך מגמה כלפי מעלה לסגירת שני הגאפים האלה, האלה, וצפונה SOXX, תעודת הסל שעוקבת אחרי הסמי קונדקטורס, כמובן כמובן שגם היא תושפע, מי אם לא היא, תושפע הכי חזק מהדוחות של NVIDIA אבל יש לנו עוד יומיים מסחר עד הדוחות של NVIDIA יש לנו את שלישי, יש לנו את רביעי ותכף נדבר גם על NVIDIA זה לא הולך לשום מקום תתרווחו, תלחצו על הלייק, תלחצו על הסאבסקריים בואו נגדיל את הערוץ הזה בואו נגיע לחמשת אלפים סאבסקרייברס בשבועיים הקרובים כן עוד שבועיים פחות או יותר הערוץ הזה חוגג שנתיים להיווסדו וברגע שאנחנו נגיע ל-5,000 סאבסקרייברס אני מבטיח הגרלה בלייב על כל הסאבסקרייברס כל מי שרשום לערוץ ייכנס להגרלה הזאת בין אם אתם הסאבסקרייברס הראשונים או הסאבסקרייברס 126 זה לא משנה אחרי שנגיע לחמשת אלפים, אני מבטיח הגרלה בשידור ישיר בלייב חמש מתוך החמשת אלפים יזכו בחמישה חודשים חינם לדיסקורד של פיבונאצי טריידרס אז תביאו חברים, תביאו משפחה בואו נגדיל את הערוץ הזה ונהיה הערוץ הכי טוב גם בשפה האנגלית, גם בשפה העברית הכי גדול, לא הכי טוב, הכי טוב אני כבר חושב שאנחנו בין הטובים, אבל הכי גדול, לכל מה שקשור לניתוח טכני טהור. SOXX, יש לה את הגפ פה, ב-224, ויש לה שני קיפים למעלה. עדיפות אישית שלי, אתם מכירים אותי, אני מעדיף לסגור קודם כל גפים למטה. הוא עדיין קרוב, אז כמה שיותר מהר, ככה טוב יותר. נגיע לאזור 220, אולי אפילו לאזור 210, ואז נקבל את ה... קפיצה חזרה למעלה את ההיפוך מגמה ואז לסגור את 241 ו-258 אפל שסגרה ירוק עם 0.15 אבל שימו לב אפל די תקועה בשמונה תשעה ימים במסחר האחרונים אפל די תקועה באותו טווח מחירים בין 221 ל-228 אין פה יותר מדי תנועת מחיר הפן החיובי באפל אין לה גפים כלפי מטה וזה ממש טוב אין מה שימשוך אותה למטה מה שכן יש לה מה שימשוך אותה למעלה יש את הגפ ב-232 אנחנו בוליש בכל מסגרות הזמן כל עוד 221 אה, שומר על אה, תמיכה פריצה מעל 228 ואנחנו בדרך לשיאים חדשים באפל מייקרוסופט לעומת אפל נראית לא טוב מייקרוסופט נמצאת כ-13% משיא כל הזמנים שהיה לא מזמן, קצת פחות מחודשיים. שיא כל הזמנים במייקרוסופט, אנחנו 13% משם, בריש בכל מסגרות הזמן, ממשיכים לזלוג על הגבול התחתון של הברודינג פורמיישן הזאת, ולכן אין שום דבר מעניין כרגע ללונג על מייקרוסופט, אינווידיה, שסיימה את היום ב-2.25% למטה. האם מישהו יודע משהו על אינווידיה שאנחנו לא? יום אחד. לא אומר שום דבר, שימו לב, אנחנו תמיד צריכים להסתכל אחורה, מה שנקרא באנגלית look left, trade right, להסתכל אחורה, לסחור ימינה או להסתכל אחורה ולסחור נכון, דאבל משמעות, שימו לב שאינבידיה במהלך השישה שבעה ימים המסחר האחרונים, אין פה תנועת מחיר, יום אחד למעלה, כולם אמרו הופה הנה אינבידיה מתעוררת, נרות פנימיים, יום אחד למטה, יום אחד... פנימי יום אחד למעלה אין פה תנועת מחיר חד משמעית. 122 זוהי התמיכה שבירה מתחת ואנחנו הולכים לכיוון הגפ הזה ב-111, המשך עליות פריצה מעל 131 ואנחנו הולכים ל-156, אבל שוב פעם אותנו לא מעניין מה רשום פה מבחינת החברה אותנו מעניין הניתוח טכני אותנו מעניין איך השוק יגיב למספרים שיופיעו פה ביום רביעי אחרי המסחר. לא, לא מעניין מה אנחנו חושבים על המספרים, לא מעניין מה אנליסטים כאלה או אחרים, לא מעניין מה יוטיובים יוטיוברים, או גורואים, או פורואים, או אף אחד אחר, זה גם לא מעניין מה אני אומר. מה אני חושב על המספרים, יכול להיות מספרים פנומנליים. מה שחשוב זה, איך השוק יגיב לאותם המספרים. והשוק יכול להגיב לכאן או לכאן, לא משנה מה המספרים אומרים. תגובה לא טובה, הגפ הזה ייסגר. ייפתח גפ למעלה, פה איפשהו, ייפתח גפ והגפ הזה ייסגר, ואנחנו נלך לכיוון 106, ואולי אפילו חזרה לכיוון 100. תגובה טובה, והשוק ייקח אותנו לאזור 156, כמובן לא ביום שאחרי, אבל בימים שיבואו אחרי הדוחות. תרשמו לי בתגובות למטה, מה דעתכם? לאן השוק לוקח את NVIDIA? תתעלמו רגע מהדוחות. מה דעתכם לאן השוק לוקח את NVIDIA? לסגירת הגב ב-110 ואז לאזור 106 או לפתיחת גב חדש? באזור הזה? וריצה לכיוון 156 שימו לב למטה שמייצרת לנו פה דאבל טופ באזור 542 מאות זה היה הטופ פה ביולי, עכשיו זה עוד פעם, טופ גם פה, גם פה, התנגדות מאוד מאוד חזקה, לא מפתיע כי זה שיא כל הזמנים, ושיא כל הזמנים זה תמיד התנגדות חזקה, במקרה של מטא שברנו פה תמיכה חזקה ב-524 ואנחנו עכשיו בדרך ל-509, שבירה מתחת ל-509 ואנחנו הולכים ל-486, אז האם זה זמן טוב להיכנס ללונג על מטה? נכון לכרגע לא, כי אנחנו 2 מתוך 2. גוגל שסגרה ירוקה, אבל גוגל תקועה בתוך האזור הצהוב, שימו לב, אם היינו פה בין ה-50% ל-382, בין 162 ל-165, עכשיו אנחנו תקועים בין 165 ל-167, בין ה-50% ל-618. זה הכל חברים וחברות, הכל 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 זה פיבונאצ'י, הכל. תבדקו את הניגים בתיאור למטה, תבחרו את המסלול שמתאים לכם, תצטרפו אליי למסע המדהים הזה, ואני מבטיח לכם לקחת אתכם, עד שתדעו לעשות כסף משוק ההון, לא יום פה יום שם, שבוע פה שבוע שם, אלא לטווח. הארוך, ומי שמעוניין תבדקו ת, ת, את הלינק בתגובה הראשונה, קבוצת לימוד חדשה נפתחת בשישי לתשיעי, כל הפרטים בתגובה הראשונה, אמזון ממשיכה לזלוג למטה מתחת לקו המגמה היורד הזה, קו המגמה היורד הזה, סימנו אותו לפני מספר ימים, אנחנו עדיין תקועים מתחת, קווי מגמה, פיבונאצ'י, המשך ירידות והגפ הזה ב-172 ייסגר AMD שסגרה ב-3.2% למטה שימו לב AMD אם אתם עוקבים אחריהם ביוטיוב אתם מכירים את הדוג'י הזה בגבול העליון של האזור הצהוב כי דיברנו עליו ביום שלישי הקודם ביום רביעי בסיכום של יום שלישי ביום רביעי הקודם דיברנו על הדוג'י הזה ואמרנו שדוג'י על הגבול העליון של האזור הצהוב במקרה הזה זה 163 פולבק יגיע, והנה הוא הגיע. עכשיו אנחנו ב-150, המשך ירידות, ואנחנו נפגוש את 146.90. כלפי מטה. טסלה, מה יהיה? מה יהיה עם טסלה? טסלה מה-C שלה ביולי ירדה כבר 21%, 21%, מספר פיבונאצ'י. מהשיא כל הזמנים שלה היא במינוס 50% אחוז. אז עכשיו אני שואל אתכם אם לא קוראים לה טסלה ואין לה את ההייג ואין לה את המיתוג של טסלה כן היא ממותגת ממותגת מעולה וכן זה לא רק חברת מכוניות או אולי כן או אולי לא זה לא מעניין אותנו מה שמעניין זה התנועת מחיר והתנועת מחיר נכון כרגע בטסלה היא מתחת לקו מגמה יורד בטווח הקצר של החודש וחצי האחרונים היא מתחת לקו מגמה יורד בכמעט, מה זה כמעט? שלוש שנים אחרונות. אז האם היא באמת מגניפיסנט? אם לא קוראים לזה טסלה וקוראים לזה בשם אחר. יש כל כך הרבה מניות שעשו year to date 20, 30, 40 אחוז, מניות גדולות. תלכו תבדקו את המניות, את המניות שמרכיבות הדאו ג'ונס. אתם תראו שהמניות כבדות, מניות העשייה, מניות שאף אחד לא סופר. 30 אחוז, year to date. אז האם טסלה באמת יכולה להמשיך להיות חלק מה 7? את דעתי אתם יודעים. טסלה, כל עוד לא הוכח אחרת, היא בדרך ל-200 ו-182. שימו לב לפלנטיר את העלייה המאוד מאוד יפה הזאת בפלנטיר. הגיע פה לשיא ב-33.30. 33-13 סליחה, דיברנו על הדודג'ים האלה ואמרנו שפולבק יכול להגיע והנה הוא הגיע. עכשיו, 30-50 זוהי התמיכה. מתחת לזה, בואו ניקח את הפיבונאצ'י ב-21 ימי מסחר האחרונים, זה ייתן לנו אולי את ה-13, זה ייתן לנו קצת יותר תמיכות והתנגדויות. שימו לב, שברנו פה את ההתנגדות של 31-70, עכשיו אנחנו ב-30-70 המשך ירידות, אנחנו רואים את 30 ואת 29-15 אם אתם כבר בלונג על פלנטיר אז קודם כל יש לכם את הגרין לבל הזאת את התווית הירוקה הזאת לפי ה-FTI איפה הוא חושש שצריך לשים את הסטופלוס אם לא אתם יכולים לבחור כל אחת מהתמיכות הללו איפה לשים את הסטופלוס אם עדיין אתם בפנים אם אתם עדיין לא בפנים זה לא הזמן להיכנס לפלנטיר כמובן דעתי האישית בלבד נטפליקס, שימו לב לנטפליקס, למה נטפליקס היא לא חלק מהמגניפיסנט 7? נטפליקס שעשתה All Time High חדש רק ביום שלישי האחרון. עכשיו, היא מתחת ל-691, לא מפתיע, 691 לא הצליח לשמור על תמיכה, זה היה התנגדות חזקה מאוד. עכשיו שוב פעם התנגדות. אבל נטפליקס שומרת על ה-674, הגבול העליון של האזור הצהוב, בריש בשלוש מתוך ארבע מסגרות הזמן, המשך עליות מעל 690 לכיוון 711 ו-737. שופיפיי שממשיכה אה, להיצמד לקו העליון הזה, לגבול העליון של הברודינג פורמיישן, שבירה מתחת ל-74 והגאפ הזה ייסגר. אם אתם מחפשים לונג על שופיפיי, לדעתי... יש פה שתי אופציות, האופציה הראשונה זה לחכות לפריצה והתבססות מעל 77 או לחכות לפולבק, לסגור את הגאפ הזה ואז לחכות להיפוך מגמה חזרה כלפי מעלה. SMCI, שימו לב, אחרי כל כך הרבה דודג'ים, לשברים נשבר וכשלשברים נשבר הדובים נכנסים והדובים לקחו את SMCI 8.3% למטה, עכשיו אנחנו ב-50% retracement לא מפתיע, המשך ירידות האחרונית 540, 516 ו-478 מייקרו מייקרוסטרדג'י מנסה מנסה בואו ניקח את מייקרו מייקרוסטרדג'י ל-21 ימי מסחר האחרונים שימו לב אנחנו עדיין בתוך האזור הצהוב שימו לב איך האזור הצהוב מתמיכה להתנגדות המשך עליות רק מעל 153 לאזור 164 שבירה מתחת ל-143 שהיה התנגדות חזקה עכשיו צריך לשמור על תמיכה אחרת 133, 46 Broadcom avgo 4% למטה שברה תמיכה מאוד מאוד חשובה 163 והיא בדרכה ל-155 לגבול העליון של האזור הצהוב Broadcom גם היא חלק מהסמיקונדקטורס גם היא נמצאת בשיאים יורדים גם היא תושפע מאוד מאוד חזק מהדוחות של NVIDIA, אילי לילי שסיימה את היום ב-0.2% שימו לב אבל אילי לילי נמצאת בטווח מחירי מאוד מאוד צפוף לא יותר מדי המשך עליות מעל 972 לכיוון 1033 שבירה מתחת ל-922 ואנחנו נלך ל-886 ועכשיו חברים וחברות כל מה שצריך לעשות זה ללחוץ על הלייק like, על הסאבסקרייב ובואו נעבור על המניות שתפסו לי את העין ביום המסחר האחרון בשביל אולי יש פה פוטנציאלים לסווינגים בימים הקרובים שימו לב לצ'יפוטלה, CMG יש פה דאבל בוטום מאזור 48 אנחנו בשלוש מתוך ארבע מסגרות הזמן בבוליש פרצנו פה את אזור 54 55 שהיה אזור התנגדות התנגדות עכשיו פריצה אני מחכה להמשכיות לאזור 56 34 אנחנו כבר בפיבונאצ'י טריידרס התחלנו לקחת לאט לאט פוזיציה קטנה התחלנו פוזיציה קטנה בלונג על CMG המשך עליות פריצה מעל 56-34 ואנחנו נוסיף לפוזיציה הזאת ואנחנו בדרך ל-58 ו-61 ARQT, ARQTics, BIO-Theraputics -Bio שמאוד קשה אבל שימו לב שהיא סגרה אתמול ב-7.6 וביומי המסחר האחרונים 26% האם פספסנו פה את הדבר המשוגע הזה שנקרא RQT? בהחלט לדעתי לא. 10.60 אזור התנגדות מאוד חזק, פריצה מעל ואנחנו יכולים ללכת לאזור 11.30 ואפילו ל-12.33 ורק אם ניכנס מעל הגבוה של אתמול וניקח אותה רק עד 12.30 אנחנו מדברים פה על אפסייד של לפחות 15% OPN, Open Door Technologies, שימו לב ביום המסחר האחרון סגרה 11.11 .11, שזה מוסיף ליום שישי עוד 11.40 סך הכל 23% בשני ימי מסחר, האם פספסנו? לא, שימו לב שאנחנו מתקרבים לאזור התנגדות חזק מאוד ב-2.62, בוליש בכל מסגרות הזמן, האם פרצנו פה, קו מגמה יורד, חד משמעית עדיין לא שימו לב שאם אנחנו נפרוץ ונתבסס לפחות יומיים מעל 2.62 אנחנו בדרך ל-2.92, 3.30 אז רק אם ניקח מעל 2, בואו נגיד זה ניקח מעל 2.70 לאזור 3.30 אנחנו כבר ב-21% פוטנציאל למעלה SLQT שימו לב 9.8% ביום המסחר האחרון שמתווסף לעוד 9.5% ביום שישי, סך הכל כמעט 19% ביומיים, האם פספסנו את SLQT? חד משמעית, לא, כי מעל 4.30 יש פה גפ ב-6.40, ואנחנו יודעים שמעל 85-90% מכלל הגפים ייסגרו, ואנחנו יכולים לקחת קו מגמה של שיאים עולים. וההתנגדות הבאה היא כמובן תהיה מעל 4.30, היא תהיה באזור הקו הצהוב הזה. איפה? זה יכול להיות ב-5.70 וזה יכול להיות ב-6.5, רק צריך לשים לב לדוחות. NBR זוהי המניה הבאה שאנחנו מסתכלים עליה בימי מסחר הקרובים. שימו לב, אנחנו 3 מתוך 4 מסגרות זמן כבר בבוליש. יש פה דאבל בוטום סנאריו. פריצה מעל 87 ואנחנו קודם כל הולכים לסגור את הגאפ הזה ב-92.5 המשך עליות מעל 94 אנחנו נוסיף ללונג הזה לכיוון 106 ואם אתם רוצים לקבל עוד התראות ועוד סטאפים גם לסווינגים גם לדייטרדים גם לשאול שאלות גם לבקש בקשות ולסחור עם נבחרת עילית של סוחרים גם באנגלית גם בעברית כל מה שאתם צריכים לעשות לה... תודה רבה שצפיתם בסרטון, אם נהניתם לייק, סאבסקרייב, או טו אנחנו בחמשת אלפים. לא לשכוח להעביר את הפעמון הפמולו, הכל כי אנחנו עולים ללייב פעמיים ביום, שלוש עשרים ותשע, ושש חמישים ותשע, שעון ישראל. עד הסרטון הבא עד הלייב הבא, שיהיה לכולנו יום שקט.